לדוגמה, איך באמת להתנהג מול הורים. שאת זה אני כן כל הזמן אני נזכרת בשיעורים, איך באמת לגשת להורים האלה שיש להם במיוחד לילדים קשיים, איך לגשת אליהם, שכן צריך לקבל, שכן לא צריך לשפוט ולהקשיב להם וליזום קשר עם מערכת יחסים טובה, שזה כן עוזר בהתנהלות שלי מול ההורה וגם של הילד.